היי, אני עדי. חזרתי עכשיו מניו יורק עם הבן זוג הנהדר שלי. היינו בהופעה של בון ג'ובי במדיסון סקוור גארדן, 20,000 אנשים, אחלה אנרגיות. ועכשיו אני מלאת מרץ לארגן את החתונה שלנו. למדתי הנדסת תעשייה וניהול, ויש לי תואר שני במנהל עסקים. והיום אני עובדת כראש צוות בבינת מערכות תוכנה. אז בואי, תצטרפי לצוות שלי.